גדי. מחיאות כפיים חברים, לא שומעים אתכם. שישי נכנס למגרש, אחרון חביב, רס"מ אבי זאבי על הסוס ארז מגזע בלגי, בן 13, אבי משרת ביחידה 13 שנים. כל הכבוד אבי. מחיאות כפיים חברים. והרי לפניכם יחידת פרשים הצפונים, יחידה מיוחדת במינה. מחיאות כפיים חברים. הפרשים יבצעו תרגילי סדר. התרגילים אומנם נראים פשוטים, אך דורשים אימונים רבים על מנת להגיע לרמת דיוק כזאת בין הסוסים. הסוס הינו חיית עדר פחדנית, והאינסטינקט הראשוני שלה הוא בריחה מסכנה. הפרשים עוברים אימונים רבים על מנת להרגילם לאפקטים שונים כגון רעש וקהל. תסתכלו עליהם חברים, מחיאות כפיים, לעודד אותם כל הזמן. זה מיוחד בשבילכם חברים. תראו על איזה ביצוע מדהים, שליטה בסוס. תסתכלו עליהם. איזה ביצוע מדהים חברים, מחיאות כפיים, לעודד כל הזמן. מחיאות כפיים חברים, תראו איזה ביצוע מדהים. לא קל לעשות בשורה אחת, להצטמד ליד הסוסים ביחד. זה לא קל חברים, אבל הם עושים את זה בגדול. מחיאות כפיים. לא קל לסוסים להצטמד ביחד, אבל הם עושים את זה. לעודד כל הזמן חברים, אתם לא שומעים אתכם, לא שומעים אתכם. המופע הזה מיוחד בשבילכם, נא לעודד כל הזמן. בצד השני לא שומעים אתכם, קהל, מחיאות כפיים, לעודד, בצד השני. מחיאות כפיים מהמוזיקה חברים. תן, תעלה את המוזיקה, תעלה, תן. תסתכלו איזה שליטה בסוס, תסתכלו עליהם. תסתכלו על התרגיל מסרק, תסתכלו עליהם, חברים, עבדו קשה בשבילכם, נא לעודד כל הזמן. איפה המציאות הבאה?
לעודד חברים, מחיאות כפיים, תסתכלו עליהם. תסתכלו על הסוסים, נצמדים אחד ליד השני. לא קל לסוסים לעשות את זה, אבל הם עושים את זה בגדול, חברים. זה לא קל, אבל הם עושים את זה. מחיאות כפיים חברים, כל הזמן, לא שומעים אתכם. לא אכלתם היום. תסתכלו על התרגיל המסוכן הזה. לא קל לעשות את זה, אבל עושים את זה חברים. מחיאות כפיים. לא שומעים אתכם. לא קל לעשות תרגיל כזה, אבל הם עושים את זה בגדול, תסתכלו. הקהל מבקש עוד פעם, חגי, חברים, מחיאות כפיים, תסתכלו. לא קל, אבל הם עושים את זה בגדול. מחיאות כפיים חברים, לא שומעים אתכם. הנה באו אליכם, לתת לכם כבוד. מחיאות כפיים חברים, לא שומעים אתכם. כל הכבוד לפרשים. בסיום התצוגה אינכם מתבקשים להישאר במקומכם לתצוגת מעצר חשוד על ידי הפרשים. בצד השני, אם תסתכלו על המתקן של הכלבנים, נמצא שם מפקד יחידת הפרשים הצפוניים ששמו פליקס כהן. מחיאות כפיים למפקד היחידה שמנהל את היחידה בצורה מיוחדת. תרים ידיים פליקס, לא רואים אותך. פליקס, תרים ידיים. מחיאות כפיים חברים, כל הכבוד. עוד מעט יתבצע תרגיל של תצוגת מעצר חשוד על ידי הפרשים. אני כבר מתחיל לראות את החשוד בצד ימין שלכם, רעול פנים, שייכנס עוד מעט למגרש, יבוצע מעצר מושלם על ידי הפרשים. הנה החשוד נכנס חברים, תסתכל עליו. חברים תסתכלו, רודפים אחריו בכדי לבצע מעצר מושלם. תסתכלו חברים איך מתבצע מעצר על ידי חשוד על ידי פרשים. איזה ביצוע מושלם חברים, מחיאות כפיים. תודה רבה חברים, מופע מקסים. ביציאה חברים לאט לאט לצאת.